שואל אותך בפעם האחרונה, מאיפה הגיעה הסחורה? אמרתי לך 1,000 פעם. נכנסתי לאתר של נקסטפורט. שקר! אתה מבין שלקנות במחירים האלה זו גניבה? אני נשבע לך, אין לי מושג מאיפה הם השיגו את הקומבינה הזאת. שוטר, עכשיו בנקסטפורט, המוניטורים המעולים של פוקל, במחיר הזול ביותר בעולם. נשבעים שלא גנבנו. אמרתי לך.